ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה להיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. רצח של דוד פאליק, תלמיד תיכון יהודי רומני. אתחיל בציטוט מתוך נאום הסיכום של הסנגור במשפטו של ניקולאי טוטו, רוצחו של דוד פאליק. דוד פאליק נהרג מהכדורים שירה לעברו ניקולאי טוטו, וזה מה שיקרה גם לכל הבהמות המלוכלכות, אויבי האומה הרומנית. מכובדי בחבר המושבעים, ניקולאי טוטו הוא מרטיר וגיבור, והוא חייב לצאת לחופשי. סוף ציטוט. בתום מלחמת העולם הראשונה אירופה חולקה מחדש ורומניה זכתה בחבל ארץ בוקובינה. מבחינת יהודי צ'רנאוץ, בירת החבל, חלוקת השלל הגיאוגרפי הייתה לא פחות מטרגדיה. המעבר לריבונות הרומנית קטע את תור הזהב של הקהילה היהודית בעיר. תקופת פריחה בת 150 שנה שבה הייתה צ'רנאוץ תחת ריבונות הקיסרים. לבית האבסבורג שהעניקו ליהודי העיר שוויון זכויות מלא וחופש לשמור על זהותם הדתית, דבר שיצר אושר של דעות בקרב קהל היהודים. באותם ימים העיר צ'רנאוץ היוותה עולם יהודי קוסמופוליטי קטן. בצ'רנאוץ חיו זו לצד זו קהילה רפורמית מפותחת וקהילה אורתודוקסית נטועה היטב. אל הגדירה הזאת התווספו בסוף המאה ה-19 תנועות נוער ציוניות, זרמים קומוניסטיים ובונדיסטיים, וגם יהודים שהאמירו את דתם. ב-1912 עמד ברשות העיר יהודי בשם סלו וייסלברגר. סיום מלחמת העולם הראשונה שמה קץ לשלטון החבסבורגי בבוקובינה. עם כניסתו של הצבא הרומני לצ'רנאוץ ב-11 לנובמבר 1918, החלו ההתנכלויות כלפי היהודים מצד חלק של האוכלוסייה הרומנית. לרומנים הייתה היסטוריה ארוכה של אנטישמיות. למרות ההתחייבות להעניק ליהודים שוויון זכויות עוד מימי הקונגרס של ברלין ב-1878, השלטון הרומני לא הצליח להתגבר על הרפלקס הבלתי מותנה. להפלות את היהודים. הממשל הרומני זיהה את הבעיה, אך במקום לפתור אותה, הוא הוסיף חומר בהירה למדורה, והחל במדיניות הרומניזציה. הרעיון מאחורי מדיניות הגזענית הזאת היה להדיר את היהודים מהסקטור הציבורי ולהחליש את כוחם. לצורך ההמחשה, בעידן האוסטרו-הונגרי, כרבע מיהודי צ'רנאוץ החזיקו במשרות ציבוריות. במסגרת המדיניות החדשה נקבע בין היתר כי ניהול מוסדות הציבור ייעשה בשפה הרומנית בלבד והפקידים הבכירים חויבו במבחני בקיאות בשפה כתנאי להמשך העסקתם. כתוצאה מכך מצאו את עצמם רוב בעלי התפקידים היהודים ששפתם הייתה גרמנית ללא העבודה. אחד מאירועי השיא של הרומניזציה מוביל אל תלמיד תיכון יהודי בשם דוד פאליק. הסיפור מתחיל בהכשלתם במזיד של 40 מתוך 69 נבחנים יהודים בבחינת בגרות באחד התיכונים בצ'רנאוץ. ההכשלה הייתה מכוונת שכן באותו מעמד עברו את מבחן הבגרות כל הנבחנים ללא מוצא יהודי. הורי התלמידים לא הסכימו לעבור על האירוע בשקט ועד מערה הם התקבצו בשער בית הספר ומחו על פיברוק התוצאות. העיתון הגרמני יהודי צ'רנוביצ'ר מורגנבלט דיווח כי כשיצא בוחן רומני בשם דיאקונסקו מתוך מתחם בית הספר פנה אליו דוד פאליק בשאלה למה עשית את זה? תשובתו של דיאקונסקו הייתה, זה לא עניינך. בתגובה פאליק צעק, הלאה, עם דיאקונסקו, וציבור המפגינים תקף אותו. דיאקונסקו חולץ מהמקום בסופו של דבר על ידי שני יהודים, סוכן המשטר הרוטנברג, ועוד אזרח יהודי שהיה בסביבה. פרשת בחינת הבגרות לא ירדה מהכותרות של העיתונים, ופגעה בציפור הנפש של הלאומנים הרומנים שלא קיבלו את העובדה. שהיהודים הנחותים העזו לתקוף מורה רומני. כנגד 24 יהודים, ביניהם דוד פאליק, הוגשו כתבי אישום בגין תקיפת עובד ציבור. ביום השני למשפט, ב-10 לנובמבר 1926, כשיצאו הנאשמים מפתח בית המשפט בצ'רנאוץ, המתין להם בחוץ סטודנט מהעיר יאש, בשם ניקולאי טוטו. הוא שלף אקדח והרה שתי יריות מטווח אפס. לעבר פאליק, שנפל במקום מתבוסס בדמו. פאליק מת מפצעיו כעבור יומיים. יותר משלושת אלפים עורכי דין רומנים התנדבו לייצג את ניקולאי טוטו. משפטו היה מכור מראש מההתחלה ועד הסוף, וכשחבר המושבעים זיכה אותו, למרות הודעתו כי רצח את פאליק בדם קר, הקהל פרץ בשאגות שמחה. ניקולאי טוטו נעטף בדגל הרומני ונישא אל מחוץ לאולם על כתפי חסידיו. רצח דוד פאליק ומשפט הבובות של ניקולאי טוטו הכה את יהודי רומניה בתדהמה, אך למרות זאת רובם העדיפו להדחיק את העניין ולהמשיך הלאה בחייהם. כעבור 15 שנה בלבד יותר ממחצית יהדות רומניה הושמדה בשואה.